שלום לכולם, שמי אורלי אלפסי והגעתי לפה מתיכון בית בירם בחיפה. אנחנו נדבר היום על שירת ביאליק, על השיר הכניסיני תחת כנפך. בואו נקשיב. לפני שנתחיל, אני רוצה לשאול שאלה שתחשבו עליה במהלך השיעור. נושא של בקשת חסות. קודם כל, מה זה בכלל חסות? מתי אנחנו פונים לבקש חסות? תחשבו על עצמכם ברגעים שבהם הייתם זקוקים לחסות, להגנה, לחום, למישהו שישמור עליכם. איזה רגעים בחיים גרמו לכם לעשות את זה? השאלה השנייה היא, מה אנחנו רוצים בעצם כשאנחנו מבקשים חסות? האם אנחנו רוצים אהבה? האם חסות שווה אהבה? האם אנחנו רוצים הגנה? האם אנחנו רוצים סתם מישהו שאולי יקשיב לנו? והשאלה השלישית היא, למי הייתם פונים כדי לבקש חסות? מי האנשים שברגעים האלה המאוד מאוד מאוד מסוימים, כשאתם מרגישים שאתם צריכים מישהו, מי הם האנשים האלה שאליהם הייתם פונים? ולפני שנקרא את השיר, אני רוצה שנקשיב לאריק איינשטיין שר אותו. אני מגדילה אותו. Thank you.
הכניסיני תחת כנפך, והי לי אם ואחות, ויהי חיקך מקלט ראשי, כאן תפילותיי הנידחות. ובעת רחמים בין השמשות, שכי ואגל לך סוד ייסוריי. אומרים, יש בעולם נאורים, היכן נאוריי? ועוד רז אחד לך אתוודה, נפשי נשרפה בלהבה. אומרים, אהבה יש בעולם, מה זאת אהבה? הכוכבים רימו אותי, היה חלום אך גם הוא עבר, אתה אין לי כלום בעולם, אין לי דבר. הכניסיני תחת כנפך, והי לי אם ואחות, ויהי חיקך מקלט ראשי, כאן תפילותיי הנידחות. אז אני רוצה שתתבוננו בשיר, השקף לפניכם, ותחשבו רגע על מה השיר הזה. האם מדובר בשיר אהבה? האם זהו שיר וידוי של אדם שפונה לאיזושהי דמות נשית ומבקש ממנה משהו? ואם זה הדבר, אז מה הוא מבקש ממנה בעצם? מה הוא רוצה ממנה? אני רוצה שתחשבו רגע, מי זו הנמענת של השיר הזאת? ומה המשמעות של זה שהוא פותח את השיר במילים, מכניסיני תחת כנפך והי לי אם ואחות, והיא חיקך מקלט ראשי, כאן תפילותיי הנידחות, וגם סוגר את השיר באותן מילים בדיוק. אז יש לנו פה שיר וידוי אישי של משורר שרוצה להגיד משהו. ובמהלך השיעור הזה אנחנו ננסה להבין מה הוא מבקש. ואני מזכירה לנו את השאלה שפתחה את השיעור, לדבר גם קצת על חסות, ומה זה אומר חסות, ולמי הוא פונה, ולמה דווקא אליה. אז בואו נתחיל. השאלה הראשונה שמעורר השיר הזה, היא השאלה, מי היא הנמענת של השיר? יש לנו פה נמענת אלמונית שיכולה להיות שלוש נמענות. הנמענת הראשונה היא אישה אהובה, בקשה לאינטימיות ולאהבה, אינטימיות גופנית. איך אנחנו יכולים להסיק את זה מהשיר? אז הדרך הראשונה היא דרך השימוש במושג כנף. המילה כנף יכולות להיות לה מספר פרשנויות, במקרא יש לה שתי פרשנויות מרכזיות, האחת מהן היא פרשנות אירוטית. ואיפה אנחנו רואים את הפרשנות האירוטית? אם אני תלכו למגילת רות, אז תמצאו שם סיפור יפהפה, על שתי נשים שחוזרות ממואב אחרי הרעב הגדול, שתי אלמנות, נעמי וקלתה רות. ורות שמלקטת חיטה בשדה, מוצאת שם קרוב משפחה בשם בועז, וכשהיא באה הביתה ואומרת לנעמי, תשמי, מצאתי בשדה מישהו שהיה לה נורא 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 נחמד, אומרת לנעמי, תקשיבי, הוא קרוב משפחה, הוא יכול לייבם אותך, להתחתן איתך, וזה איזשהו תהליך ביהדות שאני לא אכנס אליו עכשיו, והיא אומרת לה, תקשיבי, מה נעשה? בערב את תתקלחי, תתלבשי יפה, תסתרקי, תשימי בוסם, תחכי שהוא ירדם, ותשכבי למרגל אותיו. וכשהוא יתעורר, והוא ישאל אותך מה את רוצה. ובאמת היא עושה את זה. והיא מגיעה אל האסם, ואחרי שהוא נרדם, היא נשכבת למרגל אותיו, וכך קורה כשהוא מזהה שהיא שם. ויחרד האיש וילפת. והנה אישה שוכבת מרגל אותיו, והיא אומר, מי את? ותאמר, אנוכי רות עמתך, ופרסת כנפך על עמתך, כי גואל אתה. מגילת רות, פרק ג', המושג כנף לא מופיע שם במשמעות אפלטונית. כשרות מגיעה לאסם בלילה, מה שהיא רוצה שיקרה שם, וכשהיא משתמשת במושג כנף, זה לא שהוא יספר לה סיפורים. היא רוצה לגרום לו לקחת אותה לאישה, כדי שהוא יוכל לגאול אותה מאלמנותה. שיהיה יורש לבעלה, שיהיה מי שיביא לבנים, שיביאו אחריהם ניני נינים, שיהיו דוד מלך ישראל חי חי וקיים. אז זאת האפשרות הראשונה שלנו. איך עוד זאת אנחנו יכולים להסיק שזאת אישה אהובה? כשהוא מדבר על הלהבה, אז הוא מדבר על, במשמעות אחת על אש. אש יכולה לסמל תשוקה, יכולה לסמל אהבה אירוטית. כשהוא מדבר על הרצון שלו להיות בחיקה של אותה אישה,
אנחנו יכולים להסיק מזה שהוא מדבר על אישה אהובה. המשמעות האפשרית השנייה היא בקשת אהבה אפלטונית. כשהוא פונה אל הנמענת שלו ואומר לה, והי לי אם ואחות, והי חיקך מקלט ראשי, כאן תפילותיי הנידחות, הוא בעצם פונה לאישה ומבקש ממנה חסות לגמרי, לגמרי, לגמרי אפלטונית, אם ואחות. אלה בקשות אהבה ובקשות חסות שפונים למשפחה כשרוצים איזשהו משהו מאוד מאוד פשוט ולא בהכרח אהבה אינטימית. והאפשרות השלישית היא שהכנף היא כנף השכינה. וכנף השכינה זו מטאפורה לאמונה ומטאפורה ליהדות, ומאוד מאוד מאוד יכול להיות שביאליק בשיר הזה לא פונה בכלל לאישה, הוא בכלל לא מדבר על אהבה כמו שרבים אוהבים לחשוב. מאוד יכול להיות שהוא פונה אל היהדות ומבקש לחזור לחיקה, מבקש ממנה חסות, מבקש ממנה הגנה, מבקש לקבל, וכשנתקדם עם השיר אנחנו ננסה לראות איך הדברים האלה צפים ועולים שוב ושוב ושוב. אז בואו נחזור ונדבר על מבנה השיר. אמרנו שהבית הראשון, שאנחנו עכשיו נתבונן בו בצורה קצת יותר דקדקנית, חוזר גם בהתחלה וגם בסוף. ותוך כדי שאני אדבר עליו, אני מבקשת שתחשבו מה המשמעות של זה. כשאנחנו הולכים, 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 וחוזרים לאותו מקום בדיוק. האם אנחנו מדברים על מצב של היעדר תקווה, כלומר אנחנו לא מצליחים לעשות שום שינוי, או האם בעובדה שהוא חוזר שוב על אותן מילים בדיוק, הוא בעצם אומר לנו, אני לא מוותר, אני לא מתייאש. נכון שלא קרה שום דבר מהפעם הראשונה עד הפעם השנייה שאמרתי את זה, אבל אני לא מתייאש, אני ממשיך לנסות. אז בואו נסתכל רגע על המילים שהוא בוחר לחזור עליהן. הכניסיני תחת כנפך, והי לי אם ואחות, והי חיקך מקלט ראשי, כאן תפילותיי הנידחות. אז יש פה את הפנייה למישהי שהיא אמורה לתת לו איזושהי חסות ואיזושהי הגנה. ויש פה את הבקשה של הכניסה אל החיק, החיק זה המקום הזה כשאתם מחבקים מישהו אל חיקכם. ובקשה למקלט. ומה זה אותו מקלט? אוקיי? המקלט הזה אמור להגן עלינו מפני מה? מתי אנחנו בורחים למקלט? בואו נחשוב על המשמעות המקראית של עיר מקלט. יכול להיות שהדובר שלנו מרגיש שהוא עשה משהו ושהוא צריך כדי לקבל הגנה מפני העונש ללכת לאיזשהו מקלט. כאן תפילותיי הנידחות. כאן זה פודיום. יש הרבה מאוד אנשים שאוהבים לקרוא לזה כן במשמעות של בית, אבל מה שביאלי כתב זה כאן. הוא בא ואומר, כמו שכשאני בבית כנסת, יש לי כאן שאני עומד עליו ואני מתפלל, הוא מבקש מהאישה שתהיה הכתובת שתקבל את הפנייה שלו, את התפילות שלו. וכשהוא חוזר על זה בהתחלה וחוזר על זה בסוף, אז אפשר להסתכל על זה בשתי דרכים, ואתם תבחרו איך אתם רוצים לפענח את המילים האלה. יכול להיות שיש פה איזשהו מסר של היעדר תקווה. אמרתי משהו, הלכתי דרך, וחזרתי לאותו מקום, ובגלל זה אני מיואש ואין שום תקווה. ויכול להיות שהדובר שלנו הוא בחור עקשן. וכשהוא בא ואומר עוד פעם, הכניסיני תחת כנפך, הוא בעצם אומר, אני לא מתייאש. אני בטוח שזה משהו שעוד יכול לקרות. אני רוצה להראות לכם את הפרק של היהודים באים, ביאליק ואשתו. מזמינה אתכם לצחוק. אוי, אתה יודע את מי אני פגשתי בשוק היום? אתה זוכר את בינה? אשתו של מנדל החיית? בניה, אני מבקש, אני עובד. סליחה. סליחה, סליחה. Mm.
אתה יכול רגע להרים את הרגליים בבקשה? אני באמת זה קריטי עכשיו, אני מנסה להתרכז. זה ייקח רק רגע, אני צריכה לנקות מתחת. מניה, אני מנסה לכתוב כאן שיר חדש. שיר חדש? איזה יופי. מה, זה המשך לנדנד? לא, זה לא המשך לנדנד. בסדר, לא צריך להתנגז, אני רק שאלתי. אז על מה השיר? אני יכולה לראות אותו. עדיף שלא, זה עוד לא גמור. אוי, נו, בבקשה. לא. בבקשה. אולי בפעם אחרת. בבקשה, בבקשה. לא. נו, בבקשה, נו, בבקשה. לא. נו, בבקשה. לא! בבקשה. אוקיי. את רוצה לשמוע את השיר? את באמת רוצה לשמוע את השיר? אז אני אקריא לך את השיר. יש! שיר! רק זכרי שזה עדיין בעבודה. השיר נקרא הכניסיני תחת כנפך. זה הולך ככה. הכניסיני תחת כנפך, והיי לי אם ואחות. הקטע הזה עוד לא גמור, אני אשפר את זה אחר כך, אבל זה עוד לא נגמר. רק רגע. ובעת רחמים בין השמשות, שכי ואגל לך סוד יסוריי. אומרים, יש בעולם נאורים, היכן נאוריי? מניה? אל תעני לי, זה עוד לא נגמר. אומרים, אהבה יש בעולם. מה זאת אהבה? הכוכבים רימו אותי. היה חלום, אך גם הוא עבר. אתה אין לי כלום בעולם, אין לי דבר. אין לי דבר. הבנתי. אם יורשה לי, גם אני רוצה להקריא שיר שכתבתי. בבקשה. על החלון ישבתי, וזיכרון לבעלי ביאלי כתבתי. פתאום נפל העיפרון, ואני שוכבת עם אחיך. נענן. אוקיי. יודעים אם אפשר לסגור. אוי. נתם, אנחנו עוד נדבר קצת על מערכת היחסים של ביאליק עם אשתו. לפני כן, אני רוצה לתת לכם את זה מה שרציתי. לפני כן, אני רוצה לתת לכם משימה להפסקה. בשיר הכניסיני, שהוא שיר וידוי אישי, יש מוטיב של גילוי סוד. פעמיים מופיע נושא הסוד. פעם אחת כשהוא אומר לה שכי ועגל לך סוד יסוריי, ופעם שנייה כשהוא אומר ועוד רז אחד לך אתוודה. בדקו בשיר איזה סוד מבקש הדובר לגלות לנמענת. זו, תודה רבה.
תודה שחזרתם. אני מקווה שתוך כדי התבוננות בשיר, גם גיליתם איזה סוד הדובר מבקש לגלות לנמענת שלו, וגם קצת חשבתם מי היא מבחינתכם אותה נמענת אלמונית שדיברנו עליה קודם. ובואו נעבור לגוף השיר וננסה להבין אותו. ובעת רחמים בין השמשות, שחי ועגל לך, סוד ייסוריי. אומרים, יש בעולם נעורים, היכן נעוריי? ועוד רז אחד לך התוודא, נפשי נשרפה בלהבה. אומרים, אהבה יש בעולם. מה זאת אהבה? אני רוצה שקודם כל תסתכלו על שני הבתים הללו ותראו את הסימטריות המוחלטת שנוצרת ביניהם, גם מבחינת המשמעות וגם מבחינת החזרה על השאלה הרטורית באותה צורה בדיוק. אומרים יש בעולם נעורים, איכן נעוריי, ואומרים יש אהבה, אהבה יש בעולם, מה זאת אהבה? אבל לפני כן, בואו רגע נדבר על הזמן. למה הוא מתכוון כשהוא אומר, ובעת רחמים בין השמשות? בעולם היהודי, הכוונה של בין השמשות היא כששמש אחת שוקעת והשמש השנייה עולה. זה בין ארבעים, זה זמן של תפילת מנחה. ועל פי המסורת היהודית זה הזמן ששערי שמיים נפתחים וכל מה שאנחנו מתפללים ומבקשים מגיע לשמיים ומתקבל. ולכן הוא מדבר על בעת רחמים. ואז הוא מקרב אותה אליו, הוא אומר לה, שחי ועגל לך סוד ייסוריי. הוא בעצם מבקש ממנה אינטימיות, הוא מבקש ממנה קרבה, הוא מבקש ממנה לגשת אליו, הוא מבקש ממנה להפנות אליו אוזן, כדי שהיא תשמע את מה שיש לו להגיד. אבל זה לא כמו שאני מדברת אליכם עכשיו, מסתכלת עליי מצלמה ואני מסתכלת עליכם דרך המצלמה, אלא יש שם מישהו שהוא מאוד מאוד קרוב שאפשר לחוש אותו באמצעות החושים. ואז הוא שואל אותה, אומרים, יש בעולם נעורים, היכן נעוריי? ואני רוצה שתחשבו רגע על המושג נעורים. מה בכלל המושג הזה מבטא? מה קורה בזמן הנעורים? מה קורה לאדם שלא חווה נעורים? מה קרה לדובר שלנו שהוא בא ומצהיר הצהרה כזאת? היכן נעוריי? האם נעורים זה משהו שאפשר לשחזר? האם אדם בן 40 יכול לחוות מחדש את הנעורים שלו? מה המשמעות של אהבה וקרבה אינטימית בזמן הנעורים? ומה קורה כשהמושג הזה בזמן הנעורים טיפה משתבש? והוא ממשיך וחוזר על המושג סוד. הוא בא ואומר לה, ועוד רז אחד, עוד סוד אחד אני רוצה לגלות לך. נפשי נשרפה בלהבה. עכשיו אני רוצה שתשימו לב. קודם כל יש לנו פה מטאפורה. נפשי נשרפה בלהבה. דבר שני, אני רוצה שתשימו לב, יש פה מפיק בהי. כלומר, יש פה כינוי שייכות. ולכן המושג להבה יכול להיקרא בשתי המשמעויות. מצד אחד, אש להבה, שיכול לייצג תשוקה ואירוטיות ומשיכה ואהבה. וכשהוא אומר נפשי נשרפה בלהבה, אז הוא יכול לדבר על איזה אהבה שמתפרצת ממנו, איזה תשוקה נורא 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 גדולה שיחזבה אותו. ומצד שני, הוא יכול לדבר על כך שנפשו נשרפה בלהב הסכין שלה. אותו להב שדיברנו עליו, גם כשדיברנו על לא זכיתי באור מן ההפקר, אותם ייסורים קשים שחווה הדובר שלנו פעם אחר פעם אחר פעם. ומשם הוא פונה ואומר, אומרים אהבה יש בעולם, מה זאת אהבה? אומר לנו ביאליק, מעולם לא חוויתי אהבה. אין לי מושג מה אומר המושג הזה. אני רוצה שתראו איך שתי השאלות הרטוריות האלה מעבירות אלינו חוויה של החמצה, של תסכול, של קושי מאוד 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 גדול שחווה הדובר הזה. נתתי לכם בתחילת השיעור לשמוע את אריק איינשטיין שר את זה. ובגם בשפת הגוף שלו וגם בקול המלטף שלו וגם באופן שבו הוא התייחס לשיר, הוא שר את השיר כשיר אהבה. ואני שואלת אתכם שוב, האם השיר שלפנינו הוא שיר אהבה או שיר שמספר לנו משהו אחר לגמרי? בואו נמשיך. בגידת הכוכבים.
הכוכבים רימו אותי. היה חלום, אך גם הוא עבר. אתה, אין לי כלום בעולם. אין לי דבר. הבית הזה הוא בית טיפה שונה. הוא מתחיל בהאנשה של הכוכבים, ובואו רגע נדבר על הכוכבים כסמל. מה מסמלים כוכבים? כשאני נושאת את עיניי לכוכבים, אני חושבת על המשאלות שלי, אני חושבת על החלומות שלי, אני חושבת על התקוות שלי. וכשאדם בא ואומר לנו, הכוכבים רימו אותי, הוא מדבר פה על תחושת בגידה מאוד מאוד גדולה. ולא רק שיש פה תחושת בגידה מאוד מאוד גדולה של מישהו שיחזב אותו, אכזבה עמוקה, הוא בא ואומר, היה חלום, אך גם הוא עבר. כלומר, הוא זנח את החלום לגמרי. החלום הזה נשאר מאחוריו, הוא שם מאחוריו חומה והמשיך הלאה. ותראו איך הוא מסיים את הבית הזה. אתה, אין לי כלום בעולם, אין לי דבר. שימו לב להכפלה הקשה, קשה, קשה הזאת של הדובר, שבא ואומר לנו, חוזר עוד פעם ועוד פעם על האמירה הזאת, נשארתי בלי כלום. איזו תחושת ריקנות האמירה הזאת משאירה בשיר, לפני שהוא חוזר לאותו בית ראשון ופונה לאותה נמענת. עכשיו, כשאנחנו מדברים על בגידת הכוכבים, אז ביאליק, אמרתי כבר, הוא משתמש בהרבה מאוד מהשירים שלו באותם סמלים. הוא משתמש באור הרבה מאוד, הוא משתמש באש הרבה מאוד. וגם בכוכבים הוא משתמש הרבה מאוד. ובחרתי דוגמה אחת, מתוך לפני ארון הספרים. השיר לפני ארון הספרים, שזה שיר מאוד מאוד ארוך, בחרתי את הבית האחרון, שבו הוא פונה בעצם לכוכבים. בשיר הזה הוא עומד מול ארון הספרים שלו, ובעצם מייצר מולו איזשהו מונולוג. ואז הוא פונה לכוכבים ואומר להם, ואתם, כוכבי אל, נאמני רוחי ומפרשי ליבי, מדוע תחשו אתם? מדוע תשתקו? למה תחשו? האומנם אין לאף זהבכם דבר ורמז קל להגיד לי וללבבי? או אולי יש ויש, ואני שכחתי לשונכם ולא אשמע עוד את שפתכם, שפת הרזים, ענו ני כוכבי אל, כי עצב אני. תראו איך אותה אווירה בדיוק, גם דרך הדיבור על סודות, וגם דרך הדיבור על אכזבה, וגם דרך הדיבור על החמצה מאוד מאוד גדולה, וגם דרך השתיקה של הנמען או הנמענת שהוא מדבר אליהם, ביאליק בעוד שיר מעביר לנו בדיוק את אותו רעיון. אני מזמינה אתכם לגשת לספר השירים של ביאליק, יש לו שם כמה שירים נפלאים, ולראות באיזה אופן הוא משתמש שוב ושוב ושוב באותם רעיונות, ואיך בכל פעם הוא לוקח חוט ומותח את זה לרגש אחר. אז אני רוצה לפני סיום לשאול, האם בין תחילתו של השיר לסופו של השיר, מצבו של הדובר שלנו משתנה באיזשהו אופן? ואני רוצה לטעון שהתשובה לזה היא לא, ואם אתם יכולים להוכיח אחרת, אני לגמרי לגמרי מזמינה אתכם להתווכח איתי, אני אפילו מעדיפה שתתווכחו איתי. אז קודם כל, ראינו שלכל אורך השיר, דרך השאלות הרטוריות, דרך המטאפורות, דרך הבקשה להגנה ולחסות, שבעצם לא נענות, ואנחנו יודעים שהן לא נענות, כי הוא מסיים את השיר ב"אתה אין לי כלום בעולם, אין לי דבר", אנחנו רואים דובר שחווה תסכול עמוק, קושי מאוד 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 גדול, איזושהי חוויה של אובדן ושל החמצה שהוא לא מצליח להיחלץ ממנה. יכול להיות שהעובדה שהוא חוזר פעמיים על הבית הראשון אומרת שהוא לא מתייאש והוא ממשיך לחפש וממשיך לבקש וממשיך לנסות. אבל ביחס לשאלה האם הוא עובר שינוי מהרגע שהשיר הזה מתחיל עד הרגע שהשיר הזה מסתיים, אני רוצה להגיד שיש פה איזושהי התבוננות פנימית מאוד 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 עמוקה ומאוד מאוד מאוד קשה על חוויה מאוד גדולה של החמצה. ובעצם הדובר שלנו בעיניי כותב את השיר הזה בגלל התחושה שהוא לא עובר שום שינוי.
אדם שלא יודע להסביר מה זה נעורים, ולא יודע להסביר, יש שיגידו את המילה החשובה ביותר במילון, מה זו אהבה, הוא אדם שצריך לשאול מה עובר עליו. אני רוצה להראות לכם קטע קטן שבו העברים מציגים במלך היהודים בדיוק בנושא הזה, אתם מוזמנים להתבונן. זה לא מה שרציתי. זה כן מה שרציתי, אבל לאיזה דקה, למה זה? אני כיוונתי את זה, אבל... מה אוכל איפה לעשות, מניצ'קה? לא הייתי מעלה מעולם על דעתי שאחרי חיים משותפים, תכירי את בעלך מעט כל כך. אני גם לא מתרשם מסיור המוחות האינטלקטואלי שהוא זכה לו עם מניה. למרות שהייתה אישה חביבה ובעלת בית טובה. כל החיים האלה היו חיים של חסר, חסך, משהו מלל. אני חושב שחיי האהבה שלו היו מוחמצים. פה אנחנו נוגעים בשאלה עמוקה מאוד, האם משורר צריך לזכות באהבה גדולה כדי לתת ביטוי לאהבה. תחת כנפך ואיליהם ואחות והיחקך מקלט אושי כאן תפילותיי אני נדמה שזה שיר אהבה, הוא אפילו מפורסם בתור אחד משירי אהבה. ברור שהוא מדבר על אהבה, אבל תשים לב, וכל אחד שם לב, שהיא איננה. בשיר הזה הוא כל כולו פונה להיעדר. אין אף אחד שמקשיב לו. נפשי שרפה בלהבה אומרים יש בעולם אז שמעתם את הקטע מתוך מלך היהודים, סליחה, שבו הם מדברים על מערכת היחסים של המשורר חיים נחמן ביאליק עם אשתו. ברוב השירים שתלמדו יגידו לכם בצדק שאנחנו כמעט אף פעם לא עושים חיבורים בין הביוגרפיה האישית של היוצר ובין השיר.
יש לנו דובר שירי, והוא זה שאליו אנחנו מתייחסים. אבל יש מקרים יוצאים מהכלל, אחד מהם הוא למשל רחל, שאני בטוחה שלמדתם עליה, וגם ביאליק, בהרבה מאוד מהשירים שלו, אנחנו כן צריכים להבין קצת את הקונטקסט שבו נכתבו חלק מהשירים שלו, כדי להבין את העומק שלהם ואת ההקשרים שלהם. אנחנו ראינו את זה בשיר על השחיטה, אנחנו בטח ראינו את זה בשיר לא זכיתי באור מן ההפקר, ואנחנו נראה את זה גם בשיר לבדי. למה זה עוד פעם? אני רוצה שנעבור לשאלת בגרות ונדבר עליה קצת. ברבים משירי האהבה של ביאליק, המשורר פונה אל נמענת ומביע קרבה ואינטימיות. אך בפנייה זו הוא מביע גם אכזבה ותסכול מן הקושי להגשים את האהבה. הסבר והדגם קביעה זו על פי השיר הכניסיני תחת כנפך מאת ביאליק. אני רוצה שתתבוננו רגע על השאלה הזאת, ואני רוצה, לפני שאנחנו מסיימים, להסביר לכם איך לגשת לתשובת בגרות, ומה אתם צריכים לעשות. אז הדבר הראשון הוא בואו נתבונן על השאלה. בהרבה מאוד מהשאלות, השאלה מתחילה באיזושהי קביעה, ולאחר מכן באה השאלה שמבקשת מכם לעשות משהו. אז הקביעה בשיר הזאת אומרת שיש לנו נמענת שמבקשים ממנה קרבה ואינטימיות, אבל מהצד השני יש גם חוויה של אכזבה ותסכול וקושי להגשים את האהבה. ואתם צריכים גם להסביר את הקביעה הזאת מתוך השיר וגם להדגים אותה. ושימו לב, יש פה שתי מילות הנחיה שונות. כשאתם מתבקשים להסביר, אתם מתבקשים להראות איך מתוך השיר עולה המתח הזה בין רצון באהבה ואינטימיות ובין תסכול והיעדר קרבה. אבל אתם צריכים גם לבסס מתוך השיר את הטענות שלכם. וזה מאוד חשוב שתעשו את שני הדברים הללו כדי שהדבר הזה יקרה. אז איך בעצם אנחנו פותחים תשובת בגרות? הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות זה להציג את שם היצירה שאתם עוסקים בה ואת שם היוצר. איך תעשו את זה? יש יותר מדרך אחת, אני לא מתערבת לכם. אבל זה חייב לפתוח את התשובה שלכם. ההמשך של הפתיחה התייחס באופן מפורש לשאלה. וכדי להקל עליכם, אני מציעה שתעשו את זה דרך התייחסות להיגד שפותח את השאלה. אתם יכולים ממש דרך ההעתקה שלו. ואחרי שאתם מסיימים לעשות את זה, אתם צריכים ליצור איזושהי הכללה שמתייחסת לשיר ובעצם עונה על השאלה. אתם יכולים לעשות את זה דרך הדיון, באיזה מהלך כתיבה אתם עומדים לעשות, אתם דרך המבנה ודרך השאלות הרטוריות ודרך הקביעות הפסקניות ודרך העיסוק בשאלה מי הנמענת, אתם תוכיחו שיש פה מתח בין שני הדברים. אתם יכולים לעשות את זה דרך איזושהי אמירה כללית אחרת, הבחירה בידכם. הדבר היחיד שמאוד חשוב שתקפידו עליו, זה שאתם כל הזמן ממוקדים בנושא של השאלה, ואתם לא בורחים ממנו. בכל טענה שאתם טוענים, אם אתם מתייחסים למבנה, ואתם מתארים את המבנה, ואתם מדברים על המעגליות של המבנה, אתם צריכים להסביר באיזה אופן המבנה הזה נרתם או משמש אותנו כדי להסביר את הנושא שהשאלה עוסקת בו. אם אתם מתייחסים לשאלות הרטוריות שחוזרות בשיר, אז זה ממש ממש בסדר. תסבירו את המשמעות של השאלות הרטוריות, ותסבירו באיזה אופן השאלות הרטוריות הללו מבססות את הרעיון שהשיר עוסק בו. ואם אתם עוסקים במטאפורה של הנפשי נשרפה בלהבה, אז שווה להסביר את שתי המשמעויות האפשריות של הלהבה, ואת ההקבלה בין הלהבה והאהבה, ואחרי שתעשו את זה, אנא חזרו לשאלה והסבירו באיזה אופן המטאפורה הזו משרתת את הרעיון שאתם עוסקים בו. יש המון מה להגיד על השיר הכניסיני. אין צורך להגיד הכל. הקפידו להיות ממוקדים בשאלה. תודה שהצטרפתם אליי, להתראות.